כן, האמת שלא חסר אצל מי. זה טוב באייפון, יש לנו iMessage. תחזרו למסג'. דרור מת על זה. דני, רגע, תעצור. לא מצלם בינתיים. תראה איזה רעות. ראשון לציון, גוש דן, תל אביב, תראה הכל. ים, חולון. דור, תראה איזה רעות יש לך. גם מצאנו איזה היום, לא, אתמול היה חמסין, אי אפשר לעבוד. מה נקרא סנדלר הולך יחף. אתה פה לידי? שתיתן לי בפנים. מי אתה? עוד מעט אנחנו נגיע למעלה, אנחנו נעשה קפה ואז